שלום חברים, מדבר בר, בוגר קורס יולי של גל וליאור המדהימים. רוצה ככה בקצרה לשתף את החוויות שאני עברתי. קודם כל עברתי קורס מדהים, מקצועי ברמות הכי גבוהות שיש, לא מתבייש להגיד את זה. יש לנו מורה תותח ברמות על שיודע לעשות קוסמות, אני אקרא לו גל הקוסם, לא גל המורה. למדנו כל כך הרבה דברים, למדנו בעצם בפועל איך להגיע ללקוחות, לא דרך תיווך, לא דרך שום דבר, ולמדנו בעצם איך לקנות בתים אוף מרקט ב-30, 40, 50 אחוז הנחה. שאני יודע שזה נשמע קצת מוזר והרבה אנשים סקפטיים, גם אני קצת הייתי סקפטי, עד שראיתי ממש דברים בעיניים וביצעתי ועשינו, וחלק מהתלמידים אפילו קנו ועשו כבר עסקאות תוך כדי הקורס. היה מדהים, אני יכול רק להמליץ על גל התותח הזה, אין דברים כאלה, כל מי שיבחר ללכת איתו, שידע מראש, הוא בוחר בווינר אמיתי, בבן אדם תותח ומקצועי, והכי הכי חשוב, מי שבאמת רוצה לשנות את החיים שלו ולעשות דברים שהם קצת יותר גדולים וקצת יותר רציניים, שיעשה את זה וילך על זה בכל הכוח. עוד משהו, גל ייתן את כל הכלים כדי שאנחנו נוכל להצליח. מפה ואיך ניקח את זה הלאה ומה נעשה עם זה הלאה, זה יהיה אך ורק בידיים שלנו, אבל את כל הכלים אנחנו נקבל כדי להצליח ולעשות דברים שלא חלמתם אפילו שאפשר לעשות. אני עוד רק בהתחלה, כן, עוד לא עשיתי חצי צעד, אבל אני כבר רואה דברים מדהימים. בהצלחה.